תשמע, יש אנשים שמתרגשים, הם מאבדים את הצפון. זהו, כאילו, אמרת להתרגש, אז יש אנשים שכזה, אתה רואה אותם באודישנים של זה ואז כזה לא מסוגלים. לא, אבל הוא חמוד. כן, לא, הוא חמוד מאוד, אחרת לא אומרים אותו באודישן, הוא חמוד מאוד. מה שרציתי לשאול אותך, אתה מכיר את אייל קצת כאילו, זה צריך להיות לו יותר קשה עם בנים, לא? כי בנים זה כבר כאילו נהיה סוג של תחרות. אני לא חושב שמישהו יהווה תחרות לאייל, באמת. ברור, שאף אחד שמתחיל, אבל כן, עומד מולך גבר, ששר, זה כבר לא בחור, זה כאילו, אין את ההזרה. אני חושב אבל שזה, מבחינת אייל, יהיה לו הרבה יותר קל. הרבה יותר קל לכוון. זאת אומרת, הוא סוג של דמות הבאית. גם בסיטואציה איתי, שאני לא עושה אותו סגנון שירה, הוא מאוד מאוד עזר ותמך לצורך העניין. כי כשאני הופעתי איתו, אם אתה מסתכל הופעה הראשונה שלנו, בהיכל תרבות, ואז הופעה בנוקיה לצורך העניין, או קיסריה, אז אתה יכול לראות שיפור שעברתי. זה הכל... רגע, הוא לימד לך גם לסלסל? לא, לסלסל לא, אבל... אתה יודע לסלסל? היום אתה מסוגל לסלסל? בקטנה. סלסל לי בבקשה, אז בוא, הנה, סלסל לי קצת, כמה אתה הכי יכול? לא, תראה, למשל יש קטנות, אנחנו שרנו בדואט, אז אני שר, ולא חשוב לאן תלכי ממני, ואז אייל עשה, ולא חשוב לאן תלכי ממני. אתה מבין, כל מיני קטנות האלה? כן. אז הוא כל הזמן ככה דחף לי את זה, וזה אפיין את השירה שלי של היום. כי אני היום קצת משתמש בזה לצורך העניין. זה לא סלסולים בדיוק מזרחיים, ים תיכונים, זה סלסולים יותר אמריקאי כזה ים תיכונים, אפשר לקרוא לזה ככה. אבל אייל, הוא יודע מה הוא רוצה. זה הכי חשוב. זה תמוד. והשיר, כמובן, אנחנו תכף נראה עכשיו את השיר שלך מצטער שכתבת לו. אתה זוכר את הסיפור? איך זה הגיע אליו? וואו. תראה, זה סיפור ארוך. אז תקצר. אני אקצר אותו, כן, שלא ייקח עד מחר בבוקר. בעיקרון זה היה שיר שכתבתי לדואט לי ולעידן משה. גם זמן מקסים, בן של חיים. והיה לנו מפיק בשם רועי וענון, שבעצם השקיע בכל העניין הזה, ואז הם נפרדו. רגע לפני שהשיר יצא. ורועי, מסתבר, אני בכלל לא ידעתי את זה, נתן את השיר לאייל. מכר את השיר לאייל, מתקשר אליי דודו קור, שלו והמעבד. אומר לי, תשמע, השיר שלך פה אצלי, זה יכול להיות תקליט של אייל. חשבתי, מה לי עכשיו לאייל? ובאמת, סוג של אשליה כזאת אופטית, ואז הכל קרה, מתקשר אליי אותו דודו. אני זוכר, זה היה 7 למרץ, 2008. אמר לי, תלך עכשיו לטאוור רקורדס. מה טאוור רקורדס? תקנה את הדיסק, אתה תראה את השיר שלך שם לפני. זה הסגירת מעגל. והשאר הוא היסטוריה, כמו שאומרים, הרבה מאוד. אכן זה סיפור עם הרבה פרטים. אבל זה שיר מאוד יפה, שזה ממש לא משנה. אלכס נישה, תודה רבה לך. תודה לכם. אנחנו נשמע את השיר, שיהיה בהצלחה עם התקליט, וברוסיה, ובכל הדברים. בואו נשמע את מצטער. שבא